הבטחתי לכם שיגע במלאך אלוהים. אז אגב, החבר הטוב שלנו שכך קינה את דודו, הוא לא אחר מאשר אברהם לקס, אבא של חן לקס ששר פה עכשיו. זמר בגבעתרון בזכות עצמו. יוסי בנאי נהג לומר על התזמורת שמלווה אותו, שהחבר'ה האלה מנגנים כל כך גרוע, כל יום יותר גרוע מהיום שעבר, והיום כאילו כבר אנחנו בעוד יומיים. ואני רוצה לספר על החברים הטובים שלנו שמלווים אותנו, שהם שרים כל כך טוב שהיום כבר כאילו עוד שבועיים. ואני מדברת על מי שנושף בעורפנו, ובימים חמים שכאלה זה אפילו קצת נעים, פטר ורטהיימר. ומי שישב מאחורי הקלידים הוא לא אחר מאשר מי שמלווה אותנו כבר מזה 25 שנים, חבר טוב, דוחף אותנו בעליות כשקשה, מדרבן, מצליף כשצריך. אילן גלבוע, מנהל המוזיקה שלי. ואילן גם אחראי לפרויקט האחרון שלנו, שצררנו את סיפורה של הארץ בשלושה דיסקים במארז אחד. סיפורו של העשור הראשון לפני קום המדינה, שנת השח והעשור הראשון למדינה. הרבה מאוד אלתרמן, חיים חפר. אנחנו דווקא ניתן לכם לטעום כמה שירים. הראשון הוא של אלתרמן, שיר שהבאנו מהבית, שיר העמק.